אני ממליצה לרוב הלקוחות שלי תזונה דלת פחמימות. זה לא אומר שפחמימות זה משהו רע. ממש לא. בואו נדבר על פחמימות. אז ברוכים הבאים, שמי ציפי לבנה. אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל ויוצרת שיטת יד, שיטה לגמילה מסוכר וחיי חופש מההתמכרות לאוכל. אני רוצה לדבר על הנושא של פחמימות, כי במיוחד היום עם כל הפופולריות של תזונה קטוגנית ותזונה דלת פחמימות, אולי יש אנשים שמרגישים, אלה שנגד זה, מרגישים שהם צריכים להגן על הפחמימות, ואלה שבעד חושבים שכל פחמימה זה רעל, ואני רוצה לעשות קצת סדר בנושא הזה של דל פחמימות. אוקיי? קודם כל במזון שלנו יש שלושה מה שנקרא macronutrients, שלושה חומרים עיקריים מזינים בגוף, שזה פחמימות, חלבונים ושומנים. עכשיו, האמת היא שפחמימות זה בעצם סוגים שונים של סוכר, כל פחמימה שיש באוכל, ויש פחמימות בהמון מאכלים, גם במאכלים שאנשים שאוכלים תזונה דלת פחמימות, הם אוכלים אוכל עם פחמימות. פחמימות בעצם זה מולקולות של סוכר שמחוברות. השאלה איזה סוכר? והשאלה היא איך אותן מולקולות מחוברות. אלה השאלות הקריטיות לגבי פחמימות. אז אני רוצה היום לדבר על הפחמימות. בפחמימות אפשר לחלק אותם לשלושה סוגים. פחמימות טובות, פחמימות רעות ופחמימות טוקסיות. אז בואו נדבר על כל אחד מהם. הפחמימות הטובות אלה הפחמימות שנמצאות באוכל אמיתי, כמו בדגנים מלאים, שלמים, כמו בקטניות, עדשים, גרגרי חומוס, אפונה, שויות למיניהם. כל אלה הם קטניות, יש בהם פחמימות, גם דברים אחרים, גם חלבונים וזה, אבל יש להם פחמימות מאוד בריאות. עוד דוגמה לפחמימה בריאה זה פירות. עוד דוגמה לפחמימה בריאה, כל דבר שהוא בטבע, בירקות יש פחמימות, אפילו באגוזים יש פחמימות, אבל אלה באמת מאכלים בריאים, רק צריך להכיר איך להתנהל איתם. הפחמימות הרעות, אלו הפחמימות שמשתחררות בגוף בצורה מהירה. זאת אומרת, לדוגמה, אם לוקחים דגן ומוציאים ממנו את הסיבים, ואז עושים קמח לבן, זאת פחמימה רעה, כי היא משתחררת מאוד מאוד מהר בגוף, מקפיצה את הסוכר שמקפיץ את האינסולין, ואם עושים את זה לגוף יותר מלעיתים רחוקות, זה גורם למחלות, כי אינסולין גבוה, הבעיה לא הסוכר, הבעיה זה האינסולין, או הפחמימות, הבעיה זה האינסולין, אם כל הזמן מערכת האינסולין שלנו צריכה לעבוד יותר קשה ממה שטבע האדם נועד לעשות, זה גורם למחלות לא רק סכרת או קדם סכרת, זה גם יכול לגרום ליתר לחץ דם, לשומנים בדם, זה מעלה סיכון למחלות לב וכדומה. ואז יש את הסוכר שהוא הטוקסי, וזה הסוכר המתוק, הפרוקטוז, או מה שעושה את הדברים מתוקים. עכשיו כן, בפירות יש פרוקטוז, אבל הפירות של פעם היו קטנים, הם היו מקומיים והם היו עונתיים. אנשים לא אכלו פעם פירות כמו שאוכלים היום. לכן פירות זה מה לדוגמה של פחמימה בריאה, אבל כדאי להגביל אותה. זה לא איזה משהו כרטיס לבן. בגלל שכשאוכלים המון פירות צורכים המון פרוקטוז, ובני אדם בעצם נועדו כאילו בטבע הפרוקטוז עד לא מזמן היה בכמות מאוד קטנה. זה הסוכר המתוק. אבל היום ב-75% מהמוצרים בסופר יש פרוקטוז. הם ממש שמים סוכר בכמעט כל דבר כדי לעשות אותו טעים יותר, כדי שיהיו לו חיי מדף ארוכים יותר, וכדי שיהיה כאילו הרגשה טובה יותר, זה משמר אותו, אבל זה מזיק לנו לבריאות. הפרוקטוז הזה הוא ממש טוקסי. לדוגמה, סוכר שולחני, הפחמימות שנמצאות בסוכר שולחני, חצי מהם הם פרוקטוז. לעומת זאת, בלחם לבן, זה לא הפרוקטוז, זה גלוקוז שמקפיץ את האינסולין.
כשאנחנו אוכלים פחמימות בריאות, כמו בקטניות או בקינוע, קוסמת, כאילו דגנים ממש מלאים, שלא תכונים לקמח. כי ברגע שתחנו אותם לקמח ועשינו מהם בצק, הם גם ממכרים יותר, אבל גם בעצם מה קרה? לקחנו את הדבר שעושה את הפחמימות בריאות, שנקרא סיבים. הסיבים שנמצאים בפחמימות בריאות, כמו קטניות, ירקות, פירות פרקות, לא חופשי, אבל בצורה מוגבלת, נגיד בין 1-3 פירות ביום, בדגנים מלאים, בכל האגוזים, הפחמימות שיש שם, כשאנחנו אוכלים את המאכל בצורתו הטבעית, או שללם, או כמה שיותר קרוב, אז יש במאכלים האלה סיבים, והסיבים הם יוצרים במעיים שלנו כמו רשת כזה, שמעיט את הספיגה, וגם שומר על בריאות הלב שלנו, על בריאות המעיים שלנו, תורם לנו בכל מיני מובנים. העניין הוא, כשהמאכלים המעובדים שעושים אותם מקמח, ואומרים שהם עשירי סיבים, וזה נכון, יש בהם סיבים, אבל מה הם עשו? הם לקחו את אותה גרגר חיטה או קוסמין, שכשהוא שלם, הוא עם הרבה סיבים והוא בריא, ואז הם קדשו, ייבשו אותו, הוציאו את הנוזלים, וקדשו אותו לאבקה מאוד מאוד דקיקה. ואז שטח הפנים הרבה יותר גדול, הספיגה הרבה יותר מהירה, ואז אנחנו מגיעים לפחמימה שמקפיצה לנו את הסוכר, ואז מקפיצה לנו את האינסולין. אז פחמימות טובות, אלו הפחמימות שנמצאות באוכל אמיתי, בצורתו הטבעית. כשאנחנו אוכלים אוכל שלם, פרי שלם זה מעולה. שק פירות, שברנו את הסיבים. גרגרי חומוס, מצוין. לחם חומוס שעשוי או פסטה שעשוי מקטניות, פחות טוב, כי שברנו כבר את הסיבים. אז פשוט המסר הוא כמו תמיד, תאכלו אוכל אמיתי. עכשיו בואו נחזור לתזונה דלת פחמימות. למה אני בעד תזונה דלת פחמימות? כי בהגדרה של התזונה הזאת בעצם נמנעים מכל המאכלים, מכל הפחמימות הרעות והטוקסיות, וגם הממכרות יותר. זאת אומרת, עצם התזונה דלת פחמימות, אני לא מדברת על קטוגני שממש מגבילים כמעט את כל הפחמימות. אני מדברת על תזונה דלת פחמימות, לאלה שהם בענייני תזונה, אני מדברת על בין 50-100 גרם פחמימות נטו ביום, שזה בדרך כלל מאפשר לאכול פחמימות, אבל לא חופשי ומלא פרוסות לחם ופסטות ודברים כאלה. פשוט לאכול אוכל אמיתי. אם אוכלים אוכל אמיתי, אז אתם אוכלים פחמימות טובות. שיהיה לכם כל טוב. תגידו מה אתם חושבים על הסרטון הזה. וכמו תמיד, אני מציעה לכם, אם יש מי שרוצה או רוצה להיגמל מהפחמימות הרעות והטוקסיות, ואתם מוצאים שזה ממש ממכר אתכם, כמו שסיגריות ממכר מעשן כבד, ואתם לא מצליחים להיגמל לזה לבד, כנסו לקישור פה, יש קורס דיגיטלי במחיר מוזל, שכדאי להוריד אותו ולעשות אותו מתי שנוח לכם. חוץ מזה, יש לי גם תוכנית לליווי אישי אקסקלוסיבית, והיו לי שני מקומות שהיו פנויים, עכשיו זה ירד כבר למקום אחד. אם זה מעניין אתכם, כנסו לקישור השני שפה ליצור קשר, ואנחנו נחזור אליכם עם פרטים. יש גם את האתר שלי, zlivne.com, שאתם יכולים לבדוק אותו ולקבל את כל האינפורמציה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.